זה מקליט? מה, חתומה יושבת? גם איתה, גם איתה. נתן. מה? הנה, יוצא. יוצא עכשיו לא. תמי, מה שלומך? מה? ילד טיפי? נתן, תהיה בשקט. לא, אתה הולך הביתה. למה? מה זה? איפה זה רשתים הגורים? איפה פארטן? פארטן הכי קרוב. הנה, הנה, אופי. וואו, זה יופי. איזה חמוד והוא חי. הוא חי והוא זה. די, ניתן ומדהים. והוא חי. כן, האמת היא שכן. זה סימן שאתה צריך להגן על יואו, השם. מדהים. אם הוא חזק יותר. הוא לא זז. לא, הוא ראיתי אותו עושה. יש לי אחלה פוטיג' רק שתדעו. חייב כמו קופות אנשים. איזה חלק? זה מה כאילו עצמי? כמעט בסדר שם חלק. כן, לא ממש. בוא נדע גורגור. אתה יודע מה פיסק שם? יש אנשים כאלה כזה. הנה, הוא תקוע על השם היפי. אוי, זה מדהים. הוא גם עוזר לעצמו לצאת. אוי, זה מדהים. מדהים. רצית משהו מעניין, לא מתן? בול. בת בזמן. כן, סתם באתי. איזה אינטואיציה. הרבה דם יש פה. הרבה דם, יש פה דם. לא, אין הרבה דם. כל אדם עולה דם. יום, מסכנה, יום כולם מסתכלים עליה. נראה לי שהולך להיגמר לי עד זה, כי הפס הצהוב עוד שנייה מגיע הרגל שלו תקועה שם. הרגל? כן. יואו, בוא נעבור לה. אני לא יכולה לראות את זה. אסור לדעת. לא נוגעים, לא נוגעים.